באמצע אוגוסט התקיים בירושלים ערב נוסטלגי מיוחד המוקדש ללהיטים הגדולים של שנות ה-60 וה-70. אבי טולדן, אורי רמי קפלן, שלומי שבן ואחרים יבצעו שירים של אלוויס, סינטרה, ביטלס ועוד. הבונוס ניסה חופשית. דודי פטימר, עיתונאי וחוקר מוזיקה, מומחה ל-60s לסיקסטיז ולסבנטיז, אהלן. אהלן בן. אבל בואו נגיד קודם שהפרויקט הירושלמי הזה הוא נמשך. אחר כך יש כזה ערב... על רוק ישראלי. נכון, רוק בכיכר, ועוד צלצול ישראלי, שזה מוזיקה מזרחית. עכשיו שלישי, על מוזיקה נכון. מזרחית. אבל אתה רוצה שנתמקד ב-60-70? אפשר להתמקד על 60-70, אבל גם מוזיקה מזרחית זה משתייך ל-60-70, וגם רוק. אנחנו מדברים ברוק פה, במופע הספציפי, אנחנו מתכוונים ל-90, אתה יודע, אה, מופע הרנבות של דוקטור קספר עם היהודים, איפה הילד עם דנה ברגר. ומזרחית זה כבר 70, יותר מ-70 שנה יש מוזיקה מזרחית. תגיד, נניח את הסיקסיס, צריך להנגיש לדור הצעיר? האנשים לא יודעים שהיה אלוויס וסינטרה וכאלה? אני אתן לך דוגמה. דיברתי לפני איזה שבועיים עם איזה ילד בן 15 שאני מכיר, אמרתי לו, אני הולך לרינגו סטאר. <laughs> <laughs> אמר לי, מי זה? <laughs> אמרתי לו, מה ביטלס? מי זה הביטלס? אני מקווה קודם כל שראת לו סטירה, כמובן, לא התכוונתי ברצינות. <laughs> שמע, זה <laughs> דברים... אני, חוש... אין... אני חולק עליך. יש לי שתי בנות. הבת העשר שלי, גיליתי, לא בעקבות חפירות שלי, שהיא והחברה שלה, היום הן יודעות את כל המילים של הבלדה על ארי ודרצ'י. אתה רואה שכוורת חזרו? ברור. 50 אלף בכיכר, ומלא צעירים. אז כאילו, איפה האמת? הצעירים לדעתי הגיעו בעקבות ההורים. צעירים, נגיד אני אישית גיליתי את הביטלס ואת אלוויס לבד, לא דרך ההורים. אבל כמה כאלה יש, אתה יודע, הדור של היום, דור הטודו בום, איך שקוראים לזה, הם פחות נחשפים יותר למוזיקה הזו, לביטלס, לאלוויס, לסינטרה, אולי הם שומעים אותם בחטף, אבל לא באופן ממש עיקרי, וזה חבל, כי יש פה קלאסיקות ישראליות, קלאסיקות לועזיות, מוזיקה מלודית, טקסטים. לא שהיום אין מוזיקה טובה. אז זהו, אני רציתי סתם, אם כבר אנחנו מדברים, לאתגר אותך בשאלה קשה ולא פיירית. יאללה. דור הטודו בום, זאת אומרת, סטטיק ובן אל, עומר אדם ודומיהם. כן. הולך ופוחת הדור, כשאתה משווה את זה ללפני 20-30 שנה, גם בחוץ וגם אצלנו בארץ, לפוליקר, לאריק איינשטיין, לכוורת, לשלום חנוך, לטיסלם, למשינה. זה עדיין באותה רמה, או שזה נהיה ממש שטחי כמו כל דור המסכים? תראה, זה דור אינסטנט, הייתי מגדיר. זה שירים, היצירות שלהם לא הופכות לקלאסיקות שבעוד 30 שנה לדעתי נשמע אותן. זהו, זהו המבחן, אתה צודק. נכון, מבחן הזמן הוא שם המשחק פה. אם תיקח את הבלדה על הריב הדרצ'י. השאלה אם הבת של הבת שלי, תדע את המילים של תגיד אתה שזה שם שלא אומר אדם. בעוד 30 שנה. מה התשובה? היא תדע? אי אפשר לדעת כרגע, זה רק מבחן הזמן, ידע. אני חייב להיות פוליטיקאי, אתה יודע. אתה לא יכול לדעת כרגע, אבל לא, בוא נגיד שלא כל השירים של עומר אדם הם ידעו, כמו את השירים של אריק איינשטיין. רובם אנחנו יודעים, כי זה גם יוצרים אחרים יצרו את השירים האלה. דור שיותר שם דגש על הטקסטים המפוצצים. המוזיקה הייתה אחרת, הזמנים היו אחרת, הייתה יותר, היה רדיו אחד, ערוץ אחד. יודע. או שאנחנו סתם נוסטלגיים, ונוח לנו להתרפק על מה שאנחנו גדלנו עליו, ואנחנו... תמיד השינוי זה דבר שמעורר אי נוחות. כן, אבל קח לדוגמה את שנות ה-90. יש אה, אין ספור להקות ואין ספור שירים שיצאו בשנות ה-90. כמה מהם אתה יכול לזכור בעל פה, כמו שכמה מהם אתה יכול לזכור מהב... אה, משירים של הביטלס, שנערים בני 14 מדקלינים לך אותם בעל פה. זה משהו אחר, טאץ' אחר, אני חייב להגיד. כך או אחרת היוזמה הזו של עיריית ירושלים על שלושה ערבים בכיכר ספרא? כן, בדיוק. היא מבורכת. ברור, כי היא מנגישה לקהל הצעיר ולקהל היותר מבוגר, שאוהב להתרפק על העבר, את המוזיקה הזו, גם את המוזיקה של הצעירים, אפילו ספיר סבן מתארחת שם, וגם את המוזיקה של הבוגרים, אבי טולדנו, דורון מזר. תגיד, יש אצלנו, המקום, המקום של האנשים האלה, דוגמת אבי טולדנו או דורון כן. מזר נשמר, או שהם צריכים להיאבק גם על פרנסה וגם על נוכחות? הם ממש צריכים להיאבק. אני לא יודע ספציפית אבי טולדנו או דורון מזר, אבל דומה הם, הם פחות, לפחות ממה שאני שומע, פחות זוכים להערכה, פחות מרגישים שמשמיעים את החומרים החדשים שלהם. אגב, מוזיקה חדשה. יותר זוכרים אותם בגלל העבר שלהם, ומזניחים את ההווה ואת העתיד שלהם. כאילו העולם רץ <רצת> קדימה, וה... וטבעי, כן? זה טבעי, כן? אבל אסור לשכוח קצת את העבר. אני זוכר, גם העשור האחרון בחייו של אריק איינשטיין לא היה מלבב, הוא לא קיבל השמעות, כן. נכון. וזה דבר שהוציא אותי מכלאי, אבל טוב, בואו נהיה אופטימיים. דודי, באתי תודה. תודה לך, ביי. עד כאן עושים סדר, תודה שהייתם איתנו להתראות בקרוב, שומעים אותנו עדיין על רקע הפרידה. מה לא אמרנו, צריך... אמרנו אתה... שזה באגף, אה, בחסלות אגף אומנויות ותרבות בעיריית ירושלים. עיריית ירושלים, אנחנו יודעים מתי? כן, זה בסביבות שמונה בערב, זה ה, ה 16 מה... באוגוסט, זה המופע הראשון. 16 באוגוסט, מופע הראשון. כן, של ה-60-70. ב-23 באוגוסט זה המופע השני, רוק בכיכר. וב-30 באוגוסט, באוגוס, באוגוס, סוף החולש הגדול. ישראל ישראל כן, יוני רואה, מארח. מערך... בכיכר, בכיכר ספרא, בערב, ספרה. נכון? כן, ערב שמונה וחצי ככה. בשב... פשוט אפשר... בואו, זה בלי כסף. כן, חינם, למה, למה לא? כמה מכילה לא. הכיכר הזאת? זה מקום שאלפים רבים יכולים להיכנס אליו, נכון? כן. תגיד, זה שנה ראשונה או שזה מסורת רבת שנים של העירייה? אני חושב שזה שנה ראשונה, זה אירועי קיץ בכיכר ספרא, קוראים לזה. ירושלים יש חיים, ולפחות לא לך כמו פה. כן, שמע, מזל שלא עשו את זה בתל אביב, תל אביב אתה מפוצץ. היית מפוצץ, אבל גם היית, אבל מצד שני חוזר סחוט.